ידוע שחז"ל אומרים דבר בעיתו מה טוב. שאחד הפירושים זה שמגיע עניין של זמן מסוים ללמוד מעניין הזמן. מכיוון שכל אחד היסודות שהתורה מגלה לנו שלכל זמן יש את המהות שלו, את בחינת השפע שלו, את הרוחניות. לכן יש הבדל גדול מאוד בין יום חול לבין שבת, בין חגים וכן הלאה. באמת, אנחנו צריכים לדעת ששבת, חגים, זה לא הסכמה אנושית שהחליטה להסכים שככה זה יהיה. אלא יש בזה שורש רוחני מאוד מאוד גבוה, שהשבתות, הימי חול, החגים, מגדירים לנו, מגלים לנו, על הסוג של השפע הרוחני שיורד לעולם. כשאנחנו לומדים מעניין הזמן, על ידי זה אנחנו מכינים את עצמנו שנוכל לקבל את השפע הזה. עכשיו אנחנו נמצאים כבר סמוך ונראה ללג בעומר, אז עד נדבר מכל העניין של לג בעומר, של רבי שמעון בר יוחאי. בנקודה ראשונה זה, היום הזה, היום של לג בעומר נקרא הוד שבהוד. ורבנו הרי הקדוש כותב שעיקר עליות, כל הנשמות, הניצוצות, הרוחניות עולה במידת ההוד. כדי להתחיל כל עלייה רוחנית צריך לתקן את מידת ההוד. מה העבודה? כי כל המושגים שאנחנו רואים, שיש ספירות, עולמות, תודה רבה, ספירות, עולמות, הכל זה מרמז, כל זה מרמז למעשה על העבודה הרוחנית שאנחנו צריכים לעשות. למשל, שיש שבוע בספירת העומר של ספירת החסד, זאת אומרת שזה שבוע שאנחנו צריכים להתגבר, לעשות חסדים. גבורה זה להגביר את הגבורה של הקדושה. ההוד זה העבודה הכי קשה. תודה רבה. ההוד זה העבודה הכי קשה, והרבה מובא בספרים הקדושים, שההוד זה ההסתרה. ולג בעומר, לפי סדר הספירות, זה ההוד שבהוד. מה זה ההוד שבהוד? זה ההסתרה שבתוך ההסתרה. זה עומק ההסתרת פנים, וברגע שיש הסתרת פנים, אז קשה לנו. האדם קשה. כל הקשיים שלנו, זה לא כמו שהרבה פעמים אנחנו טועים לחשוב שדברים בעולם החיצוני גורמים לנו קשיים. זה לא כך. זה רק מעורר, זה רק מעורר את המצבים הנפשיים שלנו. כי באמת מה שקשה לאדם זה להתמודד עם מצבים נפשיים מסוימים. והעוד שבעוד זה ההסתרה שבתוך ההסתרה, זה הנפש נמצאת בהסתרה גדולה. ושם זה המצבים הכי קשים שלנו, שפתאום האור הרוחני, האמונה, כוחות הנפש מסתלקים מאיתנו. ואם אנחנו נתבונן, כל אחד נתבונן בחיים שלו, יראה שבעצם הקשיים האמיתיים זה היה להתמודד עם זה. מדוע? כי ברגע שאדם יש לו הרגשה של הרחבת הדעת, יש לו אמונה, יש לו הערה רוחנית, מה שלא יהיה בחוץ הכל בסדר. ברגע שהוא בצמצום, כל מה שיהיה בחוץ הכל לא בסדר. זה באמת לא החוץ קובע, אלא הפנימיות שלנו קובעת. וסיפר לי מישהו, לפני כמה זמן, הוא שאל אותי בדרך של קושייה, אבל באמת כל הסיפור הזה זה פירוש, זה לא קושייה. הוא אמר לי, תראה, יום אחד באתי הביתה, ברוך השם, הוא אמר, היה לי יום של התעוררות, גדלות המוחין, הכל היה בסדר. הוא אומר, אשתי לא דיברה אליי לפי כבודי. זה צריך לדעת, לא תמיד האישה יודעת לדבר לפי כבודנו. אם היא הייתה יודעת מי אנחנו, הייתה מדברת אחרת, אבל לא תמיד יודעת את זה. בסדר, זה דרך העולם ככה. זה דרך העולם. הוא אומר, אז היא ככה ביקרה אותי, אמרה לי קצת, הוסיפה כמה מחמאות בדרך. אומר, איך שהיא דיברה איתי, אומר, אני ראיתי שם הוויה מעל הראש שלה. זה, אני חי כרגע, ככה הוא ספר לי, באותו רגע אני חי תורה וב, לקוטי בו הרב, עיקר התשובה, ישמע בי, זה לא ידום וישתוק. עכשיו, תודה רבה, תודה רבה. עכשיו מזכים אותי, בזכויות גדולות מאוד. אומר, והכל, הבנתי אותה ושתקתי וקיבלתי את הכל באהבה. ממש הרגשתי מלאכים, כל ביזיילות, הרגשתי מלאכים מסתובבים בחדר. אומר, ובאור השם מאוד שמחתי. אומר, אותו מצב בדיוק, אותה שעה חזר הביתה, הכל אותו דבר. ממש אומר, מצב של... אנחנו קוראים לזה היום בלשון המודרנית, העתק הדבק. בדיוק אותו מצב קורה אחרי 3 ימים. הוא אומר, אבל ביום, אחרי 3 ימים באתי ב... לא בדיוק מבחינה פנימית, לא כמו שהייתי ביום ראשון, זה היה יום רביעי. יום רביעי כבר הייתי בצמצומים, קצת עבר עליי קשיים. הוא
אומר, איך שרק התחילה לדבר, אומר, כל ההקפדות, כל המלחמות, כמעט יריתי בה ברוב עצבים, מה שזה, אתה לא, אני לא נוקט בשיטות כאלה, אבל ברצון, מטעני חבלה לשים בבית, איך אני מעיזה לדבר ככה? הוא בא ואומר לי, תגיד לי, מה קרה פה? איך זה יכול להיות? למה כל כך כעסתי? אבל באמת, כמו שאמרנו, הקושייה הזאת זה בעצם תירוץ, זה כמובן זה פירוש. כל המציאות האמיתית זה מה שעובר בתוכנו. שאנחנו מרגישים טוב ויש לנו גדלות, הערה, אמונה, דעת, מאיר בתוכנו, הכל טוב. לא משנה מה שיהיה. אבל ברגע שאנחנו בצמצום, אז הכל הופך להיות קשה והכל... וזה, זה נקרא תיקון מידת ההוד. ההוד זה נקרא, זה הקוויים, זה העקבית הדמשיכה, זה כל המצבים של החשיכה הנפשית, הרוחנית. היום, ברוך השם, במדינת ישראל, זה כמעט כל המדינה מתחלקת לסדנה של טיפול רגשי. או פחדים וחרדות, או כעסים והקפדות, או עצבות ויוש. כמעט כולם מסתובבים בתחום הזה, וכל אחד עובר עליו מה שעובר עליו. על התיקון של ההוד, שבהוד זה נקרא תיקון של ההסתרה שבתוך ההסתרה. הוא מובא הרבה בספרים הקדושים, שזה ל"ג בעומר, זה עוד שבהוד, זה היה צריך להיות היום הכי הכי קשה בכל ספירת העומר. אבל כל העבודה של הצדיק, יש צדיקים שהם מבחינת צדיק האמת. צדיק האמת, קצת נראה היום על רבי שמעון, מה הבחינה שלו, מה העבודה שלו. כל הבחינה של הצדיק של האמת, זה לגלות על ידי סודות התורה. על ידי סודות התורה, על ידי גילוי רוחני, להפוך את ההוד שבהוד, מההסתרה שבתוך ההסתרה, להפוך את זה לאל ההודעות. זה תיקון ההוד. טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. פירוש הדבר שיש בחינה של תיקון ההוד זה שאדם יתבונן, בתוך עומק ההסתרה, בתוך עומק הקשיים, והכל נראה לו בסדר, ואז שישיג את הפנימיות הגנוזה בתוך זה. כתוב בספרים הקדושים שהקדוש ברוך הוא ברא את האור הראשון, כל האור הראשון זה ל"ג בעומר, תכף נראה גם למה. כל העניין של האור הראשון, זה, ויום האלוהים יהי אור, ויהי אור, וירא אלוהים את האור כי טוב, זה הכל הסוד של ל"ג בעומר. זה ככה כתוב בספרים הקדושים. אז כל העבודה שלנו זה, יש... האור הזה, הקדוש ברוך הוא גנז אותו. לכן זה נקרא האור הגנוז. איפה הוא גנוז האור הזה? ומה זה האור הזה שזה גנוז? הכל, כל הגניזה של האור זה בדעת שלנו. בדעת שלנו הוא גנוז האור. ומה הגנוז? שנדמה לנו שיש דברים לא טובים. כשאדם רואה איך שההסתרה, שבתוך ההסתרה זה הכל רק טובות וחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, זה נקרא סוד האור הגנוז. לכן העבודה של הצדיק זה תמיד לגלות את הטוב הגנוז בכל מצב ומצב. ואז הוא הופך את ההוד שבהוד, שזה הסתרה שבתוך ההסתרה, הוא הופך את זה לטוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. אז כתב, הבני שכר, כתב חידוש נפלא מאוד בדבר הזה. אומר, הרי כמה ימים יש לנו בספירת העומר? סך הכל, 49 יום בספירת העומר. אז יש לנו ימי אבלות, על פטירת תלמידי רבי שמעון, רבי עקיבא, עד ל"ג בעומר. מתי הם הפסיקו למות תלמידי רבי עקיבא? למעשה, בלמד ב' אז הם הפסיקו למות. האחרונים שמתו, זה היה בלמד ב' בעומר, ואז זה הכל התהפך לטובה. הכל זה התהפך לטובה. אומר רבני שכר, וזה הסוד, מה שכתוב בפרקי אבות. אמר רבן יוחנן בן זכאי לתלמידיו, צור הוא מהי דרך טובה שיבור לו אדם. אז הידוע, חמישה תלמידים היו לו, עין טובה, שכן טוב, חבר טוב. רבי אלעזר בן ערך אמר, לב טוב. אומר רבני שכר, מה זה לב טוב? לב טוב זה הסוד של ל"ג בעומר. למה? כי לב זה למד בית ימים עד ל"ג בעומר. אז אם למד בית מ-49 עברו למד בית ימים, כמה נשאר לנו? 49 פחות 32, כמה זה? 17. זה בדיוק גימטריה טוב. לב טוב זה 49 ימי העומר. אז יש לנו תיקון הלב עד ל"ג בעומר, אבל צריך לדעת מי ל"ג בעומר מתחיל הכל להיות טוב. זה עכשיו, מה זה ומה הטוב? שאנחנו רואים עכשיו שהכל לטובה. זה הטוב. מישהו סיפר לי, הוא ככה מתעניין בכל מיני טיפולים, סדנאות, נפשיות, רגשיות, לפני כמה שבועות. אז אמר לי, תשמע, הוא אמר לי, אתה יודע מה הדבר, הסחורה הכי הכי יקרה בעולם היום? אמרתי לו, מה? פעם שמעתי שקוקה קולה זה הדבר שהכי נמכר בעולם. סתתי, אולי קוקה קולה. הוא אמר לי, לא, לא קוקה קולה. קוקה קולה זה לא הסחורה הכי יקרה. הסחורה הכי יקרה זה שמחה ואושר ושלוות הנפש. כל העולם היום,
יש 7.5 מיליארד איש בכדור הארץ, כולם מחפשים עכשיו שמחה, עושר ומנוחת הנפש. עכשיו, כל החילוקי דעות זה רק איפה מוצאים את זה. יש מי שחושב שאם הוא ייסע לנפל, יתאפס שם על איזה אר, אז הוא ימצא את השמחה ואת העושר. אחד אומר במסיבת טבע, אחד אומר אם אני אשן איזה עשב שמה. אז כל הנקודה, כולם מחפשים את אותו דבר. הכל המחלוקת היא איך מוצאים את זה. אז הבן אומר פה דבר נפלא מאוד, זה ממש סוד. הוא אומר, ככל שזוכים לאור הגנוז, ככה זוכים לשמחה ולאושר. ומה זה האור הגנוז? לדעת שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. זה הסוד של העוד שבעוד. כל העבודה של הצדיק, הצדיק האמת, זה להאיר לנו את הנקודה הזאת. וכל החיים של האדם משתנים. לכן, ככל שאדם יסתכל, יתבונן, איך הכל לטובה, בין, כמו שרבנו אומר, בין בטובו, בין בעיקו, בין שמעיקים עלינו, בין שמטיבים איתנו, ככל שנראה שהכל לטובה, אז אומר רבנו חידוש נפלא מאוד בדבר הזה. זה, על ידי זה אדם זוכה לשמחה. שמחה, עושר ומנוחת הנפש, לפי דעת רבנו, זה ככל שאדם זוכה לראות שהדברים הם לטובה. ופתאום אדם יהיה שמח. אדם שסובל מהצבויות וזה, הוא שואל, אם יצא, שישאל אתכם איך אני מתמודד עם זה, תגידו לו, תלך שבוע ימים, ניקח 10 ימים, תגיד לו 10 ימים, על כל דבר ותגיד שהכל לטובה. אדם מובטח, אני אומר את זה גם מניסיון אישי, גם מניסיון של אחרים. אדם שהולך לזה, פתאום יתחיל להרגיש שהוא שמח. פתאום משהו, הנפש משתחררת. זה פלא גדול. אנשים חושבים שצריך לטפס לאברסט כדי להגיע לשמחה. לא, אתה יכול להישאר בבית, רק תגיד, תראה איך שהכל לטובה. פתאום תרגיש שמחה. משהו בנפש מתחיל להשתחרר מהאדם. אז זה הסוד של תיקון של ל"ג בעומר. אז כל זה התורה מגלה לנו, לכן כתוב תלמידי הבעל שם טוב אמרו רמז נפלא מאוד בדבר הזה. ל"ג בעומר גימטריה בדיוק משה. כי כל הסוד של ל"ג בעומר זה גילוי התורה, זה משה. אבל רבי שמעון גילה את זה, בעומר זה עלית על המרום, על משה רבנו, עלית על המרום שבית השבי. מי זה שבי? דרשו את זה, שבי, ראשי תיבות, שמעון בר יוחאי. שמשה רבנו המשיך את נשמת רבי שמעון בשעה שהוא עלה להר סיני, כי הוא המשיך את הצדיקים לעולם, זה מובא בספרים הקדושים. אז הוא המשיך את רבי שמעון בר יוחאי, שבי זה בדיוק בעומר. אז ל"ג בעומר זה משה, בעומר זה שבי, זה שמעון בר יוחאי, שהם גילו לנו את התורה, איך לגלות את האור הגנוז. לגלות את האור הגנוז, והיער אלוהים את האור כי טוב, אז זה הסוד של ל"ג בעומר. וזה ההוד שבהוד. אז אומר רבני יששכר, מתחילת התורה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, תספור 32 אותיות, תגיע למילה ויהי. מה זה המילה 32? ויער אלוהים את האור כי. המילה כי זה המילה 32. תספרו, רק תראו, קחו חומש בראשית, תספרו, המילה כי זה 32. מה זה המילה 33? טוב. ויער אלוהים את האור כי טוב. זה הסוד של האור של ל"ג בעומר. אז זה העבודה של הצדיק. העבודה של הצדיק זה להפוך את ההסתרה שבתוך ההסתרה לאל ההודעות. וטוב להודות לשם ולזמר לשמך. עליון, זה נקרא תיקון מידת ההוד. עכשיו, נראה קצת, שנה שעברה כבר עשינו את זה, אבל תמיד יש עניין ללמוד את זה. נראה קצת את הסיפור של רבי שמעון בר יוחאי. כי הסיפור הזה באמת הוא לא פשוט. בדרך כלל לומדים את זה כפשוטו. אבל אנחנו תכף נראה קצת, מכוח כמה נקודות שנתבונן בהם, נראה שהסיפור שמובא בגמרא על רבי שמעון הוא לא פשוט. מעניין, זה מעניין שהסיפור הזה מובא בגמרא במסכת שבת, בדף למד ג'. בזוהר הקדוש כתוב שתלמידי רבי שמעון בר יוחאי היו אומרים לו, אתה הוא שבת של כל יום. מה הכוונה? אצלך כבר גם הימי חול יש בהם קדושת שבת. כי הצדיק זוכה להמשיך את הקדושת שבת בגילוי גם בימי החול, כמו שיהיה לעתיד לבוא. האלף השביעית זה כולה שבת. אז הצדיקים האמיתיים כבר עכשיו זוכים לזה. אז רבי שמעון זה הבחינה של שבת של כל יום, וכל התיקון שלו זה התיקון של ל"ג בעומר. המאוד מעניין שהסיפור של רבי שמעון בר יוחאי בגמרא, מובא בגמרא במסכת שבת בדף למד ג'. זה רק נגיד עוד דבר אחד, זה לא קשור, אבל זה חשוב לדעת את זה. ידוע, גדול הפוסקים האשכנזים, שלמעשה בשולחן ערוך, רבי יוסף קארו,
זה אמר הדעתרה של, של הספרדים. ומי זה של האשכנזים? רבי, מה? רבי משה, משה איסרליש. או מה שבראשי תיבות, הרמה. הרמה לא כל כך יודעים. זכינו לפני כמה שנים להיות על הציון שלו. מקום קדוש מאוד מאוד. זה בעיר בפולין, בקרקוב. זה בית החיים שם, שם צריך ממש להגיש בית החיים על המקום שלו. יחסית זה מקום קטן. אולי מגרש וחצי כדורגל בגודל שלו. ויש שם גדולי עולם. הרמה והאבח, התוספות יום טוב, המגלי עמוקות, כולם אחד יד השני. מקום מאוד גדול. מאוד מעניין, הרמה, שכמעט כל השורש, כל הפסיקה האשכנזית. אתם יודעים באיזה גיל הוא נפטר? גיל 33. ומה התאריך שהוא נפטר? ל"ג בעומר. היורצייט של הזה, יום השנה של הרמה זה בל"ג בעומר, והוא כתב בימי חייו 33 ספרים. זה פלא גדול הדבר הזה, הכל זה מובא שם עליו. זה בחינה, אז הזכה שהתקיים בו גל עיניי, גל, ל"ג בעומר, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. יש לו גם ספרים בתורת הסוד לרמה. אז זה אמרנו במאמר מוסגר, שבל"ג בעומר זה גם, זה גם היום של, של הרמה. עכשיו נראה קצת את הסיפור שהגמרא מביאה על רבי שמעון, איך, מה הסיבה שהוא ברח למערה. נתבונן בכל הסיפור הזה קצת בעומק, קצת יותר בפנימיות הסיפור. הגמרא מספרת, הגמרא אומרת, היה לרבי שמעון כידוע, היה חבר מאוד טוב, חברותה, קראו לו רבי יהודה, שקבור ליד מירון, רבי יהודה ורבי אלי. והגמרא אומרת שכל מקום שהיו יושבים חכמי ישראל ביחד, רבי יהודה היה ראש המדברים בכל מקום. היה חוק. חוק, רבי שמעון, רבי יהודה, ראש המדברים בכל מקום. על זה שואלת הגמרא, עמי, למה קראו לי, למה קוראים לו, וקבעו שהוא יהיה ראש המדברים בכל מקום, לרבי יהודה. אומרת הגמרא, כתוצאה מסיפור שהיה, מקרה שקרה, לכן הוא ראש המדברים בכל מקום. מה היה? יתבי ישבו רבי יהודה, רבי יוסי, ורבי שמעון בר יוחאי ביחד. קודם כל צריך לדעת מי זה היה השלושה חכמים האלה, רבי יהודה, רבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי, הם השלושה מתוך החמישה תלמידים שרבי עקיבא מסר להם את כל התורה. זאת אומרת למעשה, כל התורה שבעל פה, שזה גמרא, משנה, ברייתות, מדרשים, זוהר, כל התורה שבעל פה שיש בידינו, זה מהחמישה תלמידים של רבי עקיבא. ובעיקר מהשלושה האלה. השלושה האלה הם מהעיקר. זאת אומרת למעשה, הגמרא מספרת סיפור על מגדולי גדולי החכמים שהיו בכל הדורות, מגדולי התנאים. והשלושה, רבי יהודה, רבי יוסי ורבי שמעון, יושבים ומדברים, על מי מדברים? על הרומאים. עכשיו, קצת צריך להבין, מי זה היו הרומאים באותה תקופה? מה הקשר שלהם? למעשה, אם ננסה להוריד את עניין הרומאים של אז, למה זה דומה, כדי לקרב את זה לדעתנו, זה בערך פחות או יותר כמו שאנחנו מסתכלים היום על הנאצים. מדוע? הם שפכו נהרות של דם בארץ. כי רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי ורבי יהודה, הם היו תלמידי רבי עקיבא. ורבי עקיבא, הוא היה בן 68 כשנחרב בית המקדש השני. זאת אומרת, הוא חי עוד 52 שנה אחרי חורבן בית המקדש השני, רבי עקיבא. והם היו התלמידים שלו. כלומר, כל הסיפור הזה, זה מספר שנים, אנחנו לא יודעים בדיוק כמה. 30 שנה, 40 שנה, אחרי חורבן הבית. צריך לדעת שבשנים האלה, הרומאים שפכו, זה גמרות ומדרשים ידועים, שפכו נהרות של דם. הם הרגו מיליונים של יהודים. לא רק בירושלים, כתוב בביתר. בביתר היה, ירד נחל של דם מהרוגי ביתר עד למרכז הארץ. עליהם עכשיו הם יושבים ומדברים. השלושה חכמים מדברים על הרומאים. פתח ואמר, רבי יהודה, כמה נעים מעשיהם של אומה זו. איזה אומה? רש"י מיד אומר, אומה הכוונה לרומאים. תקנו שווקים, תקנו קשרים, תקנו מרחצאות. רבי יוסי שתק, נענה רבי שמעון בר יוחאי ואמר, כל מה שתקנו לא תקנו אלא לצורך עצמם. תקנו שווקים, להושיב בהם זונות. מרחצאות לעדן בהם עצמם. קשרים ליטול מהם מכס. ישב איתם יהודי, בן גרים, קראו לו יהודה בן גרים, והלך וסיפר את הדברים. רש"י וכל המפרשים אומרים, הוא לא הלך וסיפר את זה בכוונה. פשוט סיפר. הייתי עם הצדיקים וככה וככה הם דיברו. הוא לא התכוון להלשין עליהם. אבל הדברים הגיעו ונשמעו למלכות. ופשטו את המלכות, זה רומי.
אמרו יהודה שאילה ששיבח אותנו התעלה, יוסי ששתק יגלה לציפורי, שמעון שגינה יהרג. אז גזרו על רבי שמעון בר יוחאי את הגזרה של המיטה. זה התחלת הסיפור. קצת נעצור פה וקצת נתבונן בסיפור הזה. דבר ראשון, בפשטות, מאוד מאוד קשה להבין את רבי יהודה, איך רבי יהודה משבח את הרומאים. הוא אומר, שימו לב את הלשון, כמה נעים מעשב של אומה זאת. בואו נתאר לעצמנו, שעכשיו יישב אחד מגדולי הדור, אחד מגדולי החכמים, ויגיד, תראה, הנאצים עשו הרבה דברים טובים בעולם. תשמע, הם סללו כבשים באירופה, הם הקימו בניינים מפוארים. איך אנחנו יכולים להסתכל על כזה דבר? שיגעון, מי ידבר ככה? אבל נחדד את השאלה הזאת יותר קצת לעומק. מכיוון שבאמת יש פה קושייה עוד יותר עמוקה. מכיוון שכתוב בגמרא במסכת עבודה זרה, דף ב', מיד בתחילת הגמרא, כתוב, לעתיד לבוא, עתיד הקדוש ברוך הוא לדון את כל האומות. ומי תהיה האומה הראשונה שתיכנס לפני הקדוש ברוך הוא? רומי. הגמרא שמה שואלת, למה רומי? אומה חשובה, לכן היא נכנסת לדין ראשונה. רומי נכנסת לדין ראשונה. כך אומרת הגמרא. אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לרומי, מה יש לכם להגיד? אומרים, מה זאת אומרת? עשינו קשרים, תיקנו מחצאות, עשינו שווקים, והכל בשביל ישראל. אמר להם הקדוש ברוך הוא, לא עשיתם שום דבר בשביל ישראל, הכל זה רק בשביל עצמכם, לטובתכם, להנאתכם, כמו שרבי שמעון בר יוחאי אומר, ויצאו בבושת פנים מדינו של הקדוש ברוך הוא. כך אומרת הגמרא. שימו לב, המעלה שהגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, זה למעשה, הם אמרו מה שרבי יהודה אומר פה. הקדוש ברוך הוא עונה להם מה שרבי שמעון בר יוחאי אומר פה. והם רוצים לטעון שיש להם טוב במעשים שלהם, והקדוש ברוך הוא אומר, אין לכם שום טוב, כי הכל כיוונתם לעצמכם. פה מתעוררת, מחריפה השאלה יותר. איך יכול להיות שרבי יהודה אומר, או משבח את הרומאים, כמה נעים מעשיהם של אומה הזאת, משבח את המעשים של הרומאים, שרבי יהודה ודאי יודע, רבי יהודה זה מריד תלמוד, הוא יודע את כל התלמוד. הוא יודע את הגמרא במסכת עבודה זרה, אם אנחנו יודעים, ודאי רבי יהודה ידע. איך יכול להיות שהוא טוען את הטענה של הרומאים, שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא דחה את הטענה הזאת? זה לא רק, אני אומר, קודם אמרנו בדרך סברה, מחשבה, איך זה יכול להיות הוא אומר את זה. פה זה עוד יותר קשה. זה הרי מפורש שהטענה הזאת היא לא טענה אמיתית. איך אתה טוען את הטענה הזאת בכלל, רבי יהודה? על רבי שמעון אנחנו מבינים. אומרת הגמרא, שנשמעו הדברים למלכות, ועל כן המלכות, בפשטות זה רומי, גזרה שלוש גזרות. על רבי יהודה שהתעילה, שיבח אותנו, הוא התעלה. מה התעלה? קבע המלכות, רבי יהודה הוא ראש המדברים בכל מקום. לכן, זה מה שהגמרא שאלה, למה רבי יהודה הוא ראש המדברים בכל מקום? זה הסיבה, כתוצאה מהסיפור הזה. רבי יוסי שתק, אתה שתקת, אז אנחנו מתירים לך להישאר בחיים, תגלה לציפורי. רבי שמעון, אתה גינית אותנו, אז גזרו עליו מיטה. אומרת הגמרא שרבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר הלכו והתחבאו בבית המדרש, לא יצאו משם והיו לומדים כל היום תורה. השמעו ואשתו של רבי שמעון בר יוחאי הייתה שולחת להם אוכל כל יום. אומרת הגמרא, התחזקה הגזרה. זאת אומרת, הגבירו את החיפושים אחרי רבי שמעון ואחרי רבי אלעזר. אז אמר רבי שמעון לרבי אלעזר, הרי אם יתפסו חלילה את אמא ויענו אותה, אז היא לא תוכל לעמוד בזה, היא תגלה איפה אנחנו, אז אסור גם שהיא תדע. ואמר רבי שמעון לרבי אלעזר, בוא נברח גם מבית המדרש, הלכו ומצאו מערה. מצאו מערה, התארש להם שם הנס, נברא עץ חרוב, ואינה דמיה, מעיין. ושם הם ישבו, פרק ראשון, הם ישבו שתי תקופות למעשה, כמו שנראה, פעם ראשונה, התקופה הראשונה 12 שנה. 12 שנה, הגמרא מספרת, חפרו בורות בחול, כיסו את עצמם על הצוואר, כי הם ידעו שלא יהיה להם בגדים. אם הם ילבשו כל היום את הבגדים, עוד מעט לא יהיה להם בגדים. לכן כל היום הם לא היו לובשים את הבגדים. היו לובשים את הבגדים רק לזמן התפילה. לימוד תורה, הם למדו שהם קבורים בחול. זה לא כתוב פה, אבל בזוהר, כתוב, המעשה הזה מובא גם בזוהר, כתוב בזוהר שכל יום היה אליהו הנביא בא פעמיים ביום ומלמד אותם את סודות התורה. 12 שנה, ככה הם למדו תורה. על זה כתוב, זה מה שאנחנו אומרים,
שכתוב בפרשת חוקת, אדם כי ימות באוהל, באוהלה של תורה, בעיקר מי קיים את זה, רבי שמעון ורבי אלעזר קיימו את זה. למה? הם למדו תורה כמו שמת קבור. הם היו קבורים בחול, 12 שנה. הגמרא אומרת שכל הגוף שלהם העלה, זה כבר היה חול הגוף שלהם. היה יכול, אפשר לגדל צמחים על, על הגוף שלהם. זה היה איסורים נוראים מאוד. אחרי 12 שנה, מת הקיסר, בטלה הגזרה, הם יצאו החוצה. עכשיו, קצת ננסה מרחוק, להבין קצת את המציאות של רבי שמעון ורבי אלעזר. 12 שנה, הם לא ראו אף אחד בעולם. חוץ מאליהו הנביא, הם לא רואים אף אחד. אף אחד לא בא לבקר אותם, אף אחד לא ידע איפה הם נמצאים. בזוהר כתוב, בזוהר כתוב שאף אחד לא הגיע לשם. אחרי 12 שנה כאלה, ללמוד כל סודות התורה, להיות קבורים בחול, לא לראות שום אדם, הם כבר לא היו בני אדם. הם כבר היו מלאכים. הם היו מלאכים. אומרת הגמרא, הם יצאו, התחילו להסתובב בארץ. ראו אנשים עובדים, ראו אדם חורש בשדה. הם לא יכלו להבין איך אנחנו לא, לא, זה מדרגה שאנחנו לא יכולים להבין אותה. רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר אמרו, עוזבים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. מה יהודי צריך? יהודי צריך לעבוד, יהודי צריך רק להיות דבוק בתורה. אחר, זה מה שכתוב אחר כך, מקום אחר. רבים ניסו כרבי שמעון ולא עלתה בידם. אז הם שרפו את העולם, התחילו לשרוף את העולם. מה מדוע כבר? הם היו כאלה קדושים, כל מקום שנתנו עיניהם שרפו אותו. אז יצא בת קול ואמרה, להחריב עולמי יצאתם. אז תחזרו למערה. תחזרו למערה. מה, בשביל זה אתם כאלה צדיקים, בשביל לשרוף את העולם. תחזרו בחזרה למערה. ואז, אחרי שנה, 12 חודש שהם היו שם, אמר רבי שמעון בר יוחאי, משפט רשעים בגיהנום 12 חודש. בסדר, אנחנו לא טובים מהרשעים בגיהנום, אבל לא יותר גרועים. יצא בת קול ואמרה, אתם יכולים לצאת מהמערה. אומרת הגמרא, ואז רבי שמעון בר יוחאי מרפא כל מקום. כל מקום שהוא מסתכל, רבי אלעזר עדיין שורף. אבל רבי שמעון בר יוחאי כבר מרפא את זה. למה רבי שמעון בר יוחאי מרפא את זה? זה סוד מאוד גדול שרבי שמעון בר יוחאי גילה את זה בתורות האחרונות שהוא גילה בימי חייו, שזה נקרא הידרא רבא והידרא זוטא. זה הסוד הזה, למה הוא מרפא. רבי שמעון בר יוחאי גילה בהידרות, הוא גילה, זה נקרא סוד הזקן. איזה זקן? יש זקן על פי הסוד. יש זקן של בחור צעיר ויש זקן של אדם מבוגר. מה ההבדל בין זקן של בחור צעיר לבין זקן של בחור מבוגר? בפשטות, מה? הצבע. זה שחור וזה לבן. אז עכשיו צריך לדעת, כל אחד צריך להתפלל שלו זקן לבן. זה כל התכלית שלנו. כל התכלית שלנו זה לזכות להגיע לזקן לבן. כי זקן לבן זה סוד עריך, זה סוד הרחמים. אז הרבי אלעזר, שעדיין הוא צעיר, עדיין הוא עוד לא הגיע לבחינה הזאת, אז הוא שורף, עדיין הוא שורף את העולם. אבל רבי שמעון בר יוחאי כבר יכול לרפות את העולם. פה אנחנו לומדים את הסוד של הצדיק האמת. הרי יש הרבה צדיקים, הרבה צדיקים, אבל יש צדיקים שהם במדרגת ה-12, הם עלו ל-12 מדרגות, אז הם מלאכים. אבל מה, אבל הצדיק הזה, שהוא בבחינת ה-12, הוא באמת הוא בקדושה כל כך גדולה, ואז הוא רואה בן אדם יהודי שעושה שטויות, ומסתובב פה בעולם הזה, הוא לא יכול להבין אותו, לא יכול לסבול את זה, איך אתה עושה שטויות? יש את השם בעולם, יש קדושה בעולם, מה אתה הולך עכשיו ומסתכל על דברים לא טובים, כסף וכן הלאה? תפרוש מהעולם. אז זה הצדיק של אחרי 12 שנה. אבל הצדיק שזוכה לסוד הזקן הלבן, רבי שמעון בר יוחאי, הוא עלה למדרגה יותר גבוהה. באמת הוא יותר גבוה. עכשיו הוא כבר לא מלאך, עכשיו הוא צדיק האמת. מה ההבדל? הוא עלה למקום כזה שהוא יכול להתחבר ולרחם על כל יהודי. אז זה הבחינה של ה-13 מידות של רחמים. שרבי שמעון בר יוחאי הגיע למדרגה הזאת, שעכשיו הוא יכול לגלות, עכשיו הוא יכול לרחם על כל לגלות על כל יהודי. בהמשך, נספיק, בעזרת השם, נראה גם איך זכר רבי אלעזר להגיע למדרגה הזאת. אבל יש שאלה, יש פה שאלה. אז וכל הסוד הזה, זה כתוב בזוהר, רבנו ארי מסביר את זה, שזה ההבדל בין זקן שחור לזקן לבן. זה שני מדרגות רוחניות, אבל הזקן השחור זה עדיין 12, זה עדיין צדיק, אבל עם הקפדות, הוא לא יכול להבין כל יהודי. אז הזקן הלבן זה כבר הרחמים, זה נקרא סוד עריך, סוד הכתר, זה דקנה הילאה. יש פה שאלה, יש פה שאלה. אם אדם צעיר זכה ופתאום הזקן שלו נהיה לבן, האם יש בזה ראיה
שבאמת הוא זכה להיכלל בדבר הזה, אבל הוא צעיר, בחור צעיר. אז יש לזה ראיה. השאלה הזאת, שאלו את אחד מגדולי המקובלים לפני כמה דורות, לפני בערך 150 שנה, קראו לו רבי יעקב ניניו. כתב ספר שנקרא אמת ליעקב, ושם הוא מביא בחור צעיר בן 28, שלח לו שאלה. אמר לו, כבוד הרב, הזקן שלי נהיה לבן. האם זה ראיה שבאמת אני נכלל בבחינת הדקנה? אז רבי יעקב ניניו מתייחס לזה ברצינות גדולה מאוד לשאלה הזאת. ודן בזה, מביא ראיות לכאן, מביא ראיות לכאן. בסוף הוא אומר, אם יש לך זקן לבן, אפילו שאתה צעיר, סימן שנכללת בסוד הכתר. אז ראיתי את התשובה הזאת של רבי יעקב ניניו, אמרתי, מכאן שצריך להגיד לכל בחור מגיל 18, תתחיל להתפלל שיש לך זקן לבן. אפשר, אבל אחרי שידוכים. זה יכול להיות בעיה בשידוכים. אחרי שאתה מתחתן, תתפלל שיהיה לך זקן לבן. אולי אחר כך לא ירצו אותך, כזה. אז, אבל אחרי החתונה אפשר להתפלל שיהיה זקן לבן. אמרנו את כל זה מבדיחותה. אבל התשובה של רבי עקיב נוניו זה אמיתית. זה, באמת הוא כותב ככה, הוא כותב את זה שזה באמת ככה סימן. עכשיו, נתחיל קצת להתבונן במעשה הזה, בסיפור הזה שהגמרא אומרת. אמרנו, זה קשה מאוד על רבי יהודה, מאוד מאוד קשה על רבי יהודה, איך יכול להיות שרבי יהודה משבח בוא ראה כמה נעים מעשיהם של אומה זאת. שייך להגיד על הנאצים ימח שמם וזכרם, נעים מעשיהם. זה איך חכם, מגדולי גדולי החכמים בכל הדורות יכול לשבח אותם. אבל נקודה נוספת, ידוע, הגמרא צריך לשים לב לכל מילה שהיא אומרת. כל פסיק, כל נקודה בגמרא. שימו לב, כשהגמרא מספרת את כל הסיפור הזה, למעשה לא מוזכר, בשום מקום לא מוזכר בכלל העניין של רומי. רומי לא מוזכרת בכלל בגמרא הזאת. שהחכמים מדברים, מה מוזכר? אומה זאת. החכמים נקטו בלשון אומה זאת. אחר כך שנשמעו הדברים, גם לא מוזכר שזה נשמע לרומי. אלא למי זה נשמע? נשמעו הדברים למלכות. לכל אורך המעשה, השם רומי לא מוזכר בכלל. אז מאיפה אנחנו יודעים שהם דיברו על רומי? רש"י אומר את זה. רש"י מפרש, בפשטות, זו הייתה התקופה, אבל פשוט דיברו על רומי, רומי אז היה בארץ, אז הפשט זה ודאי שזה על רומי הולך. אבל רש"י באמת אומר, אבל בגמרא לא מוזכר השם רומי. ואנחנו יודעים, אנחנו יודעים שהגמרא, זה, יש בה פשט רמז דרש סוד. הרבי מתולדות אהרון, רבי אהרון רטה כותב בספר שלו, אומר, אם אדם יגיד שמילה אחת בשס, אין בה סודות וסתרי נסתרות, יש לו דין של כפירה, שהוא כופר. צריך לדעת, כל השעה זה אין סוף סודות. אז נתבונן קצת בעומק הדבר, מה היה למעשה השיחה של החכמים. החכמים האלה, הם לא עסקו עכשיו בלדון עם הרומאים, בסדר, לא בסדר. אף אחד לא צריך לדון אם הנאצים היו בסדר או לא בסדר. זה ברור שהם המלכים, רשעים שברשעים, על זה לא צריך לדון בכלל. באמת, בפנימיות, כל השיחה שלהם זה עניין אחר לגמרי. הם, התנאים ידעו שעם ישראל יוצא לגלות ארוכה מאוד, עם הרבה הרבה ייסורים, הרבה צער, הרבה ניסיונות, הולך להיות לעם ישראל כל הדורות. התנאים ידעו את זה, יש לזה הרבה ראיות, התנאים. כל עבודת התנאים, מבחינה אחת, זה היה לגלות את התורה שבעל פה. וברובד אחר, העבודה שלהם הייתה, לעשות פעולות רוחניות, לעזור לעם ישראל עד ביאת משיח צדקנו. התנאים ראו את הכל ברוח הקודש, הם ידעו את כל זה, וכל עניינם היה איך לעזור לעם ישראל עד ביאת משיח צדקנו. שזה הסוד של עשרת הרוגי מלכות. כל המיטה של רבי עקיבא זה היה בשביל כל עם ישראל, בשביל כל הדורות. זה רבנו ארי כותב את זה. הוא עוזר לכל הנשמות עד ביאת משיח צדקנו. כל עשרת הרוגי מלכות, ובפרט רבי עקיבא. גם רבי שמעון בר יוחאי, הוא אומר, בזוהר אומר, באי חיבורה איפקוד מגלותה. בחיבור הזה עם ישראל יצטרך לצאת מהגלות. זאת אומרת, גם גילוי הזוהר, כמנת רבי שמעון, ותלמידיו היה לעזור לעם ישראל להאיר להם אור עד ביאת משיח צדקנו. התנאים ידעו את הדבר הזה. גם השיחה שלהם, זו הייתה שיחה אחרת לגמרי. הם דנו באומה זאת. מי זה אומה זאת? אז אמרנו, פשט, אין גמרא יוצאת מדי פשוטו. למרות שזה דיון במפרשים, אבל בפשטות השיח, יש פשט של הדבר. אבל מה בפנימיות הדבר? אומה זה גימטריה 52. אומה זה גימטריה 52. ידוע שיש שם קדוש, שנקרא שם בן.
יש, בכללות, יש ארבע שמות קדושים. אב, סג, מה ובן. זה כמו שמן הסתם ראיתם, זה קצת מובא בספרים, זה לפי המילואים של שם הוויה. השם בן, השם בן, זה השם שמנהיג את העולם שלנו. כל השמות הם יותר רוחניים, יותר גבוהים. כשבספרי המקובלים רוצים לדבר על הנהגת העולם שלנו, מדברים שם בן, זה השם שמנהיג את העולם. כל הניסיונות, כל ההתמודדויות שלנו, זה ידוע, זה, עריכות גדולה יש מאוד בספרים הקדושים על זה, והכל זה תחת הנהגה של שם בן. ומה? זה גימטריה בן. למעשה החכמים דנים, איך עם ישראל יכול להתמודד עם ההנהגה של ההסתרה הגדולה של הגלות. וזה כל טענה, כי אמר את כל דבריו לפי שורש נשמתו. ככה רבנו אריה הקדוש כותב. התנאים אף פעם לא טעו. גם אם לא נפסק הלכה כמותם, זה לא מצד טעות. זה מסיבות אחרות לגמרי. כל ההלכות של התנאים הם כולם אמת. רק לכל כל אחד מהתנאים היה אומר את דבריו לפי שורש נשמתו. והוא לא יכול להגיד אחרת. כי זה שורש הנשמה שלו. שם מגלה את הנתיב הזה ואת הדבר הזה. לכן החכמים, השלושה חכמים, הם מדנים בנושא איך עם ישראל התמודד עם הגלות הארוכה, שעכשיו אנחנו מתחילים אותה, מה העצות ומה הם הדרכים שהתמודד עם זה. רבי יהודה, רבי יוסי ורבי שמעון, זה נקרא שלושה קווים. כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא כלפינו, תמיד זה בשלושה קווים. כלומר, שלוש בחינות, שזה נקרא חסד, גבורה, והקו האמצעי שזה זה קו התפארת או יסוד, אבל תמיד ההנהגה של העולם, זה הרמח"ל קורא לזה הנהגת החדר. למה חדר? חסד, דין, רחמים. זה שלוש בחינות האלה. רבי יהודה, הוא מדבר, רבי יהודה, הוא בבחינת קו החסדים, תיקון החסדים. אומר רבי יהודה, הרי הולכת להיות פה הסתרה גדולה מאוד, ואיסורים מאוד גדולים. מה עבודתנו? זה כמה, ראה כמה נעים מעשה של אומה זאת. מי זה האומה? אתה תעבור עכשיו הרבה מאוד, הרבה מאוד איסורים, צמצומים, כלל ישראל, בכלל ובפרט. אומר רבי יהודה, העבודה שלנו זה לראות את הטוב הגנוז בכל דבר ודבר. כמו שאמרנו בהתחלה, שהאור הגנוז זה הטוב הגנוז בכל דבר ודבר. זה מה שרבנו אומר, בכמה תורות רבנו אומר, תורה ד' כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. עולם הבא זה האור הגנוז. כשאדם יודע איך הכל לטובה, אז הוא זוכה בעצם להתחבר עם האור הגנוז. וזה תיקון עץ הדעת. כי האור נעלם בעקבות עץ הדעת, אכילת עץ הדעת, הוא נעלם. כשמתקנים את עץ הדעת, מחזירים את האור הגנוז להעיר בעולם. ומה זה, מה זה הבירור הזה? בפשטות, הלכה למעשה. עץ הדעת, הוא נמצא פה, בדעת. כי לכן זה נקרא עץ הדעת. אז הוא נמצא בדעת שלנו. והתורה אומרת, עץ הדעת, שהקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול ממנו, איך הוא נקרא העץ הזה? עץ הדעת, טוב ורע. אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, אם תאכל ממנו, תקבל דעת שיש דברים טובים ויש דברים לא טובים. ככה זה העץ, זה המהות של העץ. עכשיו, אחרי שהוא אכל, עכשיו צריך לתקן את זה. מה התיקון של זה? עכשיו רק תראה איך שהכל לטובה. תתקן את החלק הרע, את החלק הרע בעץ הדעת תדחה החוצה. כי אין רע בעולם. עכשיו תתחיל לראות איך שהכל לטובה. זה מה שרבי יהודה אומר, זה מה שאומר רבי יהודה, ראה כמה נעים מעשם של אומה זאת, תלמד להתבונן איך כל המאורעות שעוברים עליך, הכל זה לטובה. וזאת הבחינה אם אין עולם הבא, בזה תתקלל. בתורה כפתת בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר עוד דבר. רבנו אומר, מהו תיקון הדיבור? רבנו אומר, יש דיבור שנקרא דיבור, יש דיבור שלא נקרא דיבור. האדם יושב ומדבר עכשיו לפעמים שלוש שעות על הפוליטיקה, מה זה הכל זה דמיונות כאלה. היום הייתי בביקור משפחתי, הטלוויזיה הייתה שם פתוחה. אז אמרתי, טוב, מותר, לא חייבים, לא שעכשיו ללכת לעשות את זה. אבל אם קורה לאדם שהוא שומע טלוויזיה וקרא, הוא צריך לשמוע, הוא רוצה, לא משנה, מותר על פי דעת רבנו לשמוע טלוויזיה. לפחות 10 דקות כל יום, מותר. איפה רבנו דיבר על זה? בשיחות הר"ן רבנו אמר, טוב שיהיה לאדם כל יום כמה דקות של מילתא דשטותא. אז מי שרוצה לצאת מילתא דשטותא או מילתא דבדיחותא, יכול להקשיב לתקשורת. אבל רק תדע שאתה יוצא מילתא דשטותא. אל תחשוב שזה. אז אמרתי, טוב, אז הטלוויזיה הייתה פתוחה. יכול להיות שגם היה לי איזה יצר קצת לשמוע מה קורה עכשיו, העולם מתהפך, רוצה רבים אחד עם השני, מכות.
אז אמרתי, טוב, אז אני אקשיב. אני אקשיב. אני רוצה להגיד לכם, אני חיוונתי מילתא דשטותא הרבה נאמר שיהיה ככה לב קל יותר, מילתא דבדיחותא. אחרי איזה 7-8 דקות, אמרתי למישהו מהמשפחה שלי, אמרתי לו, תראה, רציתי להקשיב שיהיה לי קצת מילתא דבדיחותא. אני לא יכול להקשיב יותר, אני ממש בסיעות התמלאתי עליהם רחמים. אמרתי, אנשים מדברים, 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 כל כך הרבה, הם כל היום מדברים, אבל מה? זה צפצופי עופות, זה מה שרבנו אומר. הם לא אומרים כלום, הם דומיינים לגמרי. זה כבר לא, כבר לא, הרגשתי שכבר לא יכול לצאת ידי חובת מילתא דבדיחותא. מסכנים, כאלה מדומיינים. זה כל מה שהם, אם מישהו רוצה לדעת מה ודאי לא יקרה בעולם, שיקשיב 3 מהדורות חדשות. מה שהם יגידו ודאי לא יהיה. זה על דרך, זה על דרך השלילה נקרא. אולי אם שומעים הרבה מהדורות חדשות, אז כבר נגיע גם לדע מה קורה. כי כל מה שהם אומרים זה ודאי לא יקרה. זה הכל כאלה דמיונות. אני רוצה להגיד לכם, אני ממש התמלאתי ברחמים. אמרתי למישהו מהמשפחה שלי שאני חייב ללכת לעשות כמה דקות התבודדות להתפלל עליהם. אי אפשר, אי אפשר, זה ממש רחמים. איזה שטויות. זה מסכן, לא, באמת הם מסכנים. אני אומר, מה שזה. זה אומר ככה, וזה אומר ככה, ויהיה ככה, ויהיה ככה. אמרתי להם, רציתי להגיד להם, לצעוק להם. לכו תעשו כמה דקות תפילה, התבודדות, לכו תפלו ערבית, מנחה, ערבית. אתם השתגעתם? מה השטויות האלה שאתם איזה? זה מה שרבנו אומר, רבנו אומר, יש דיבור שהוא בכלל לא דיבור, זה צפצופים של עופות, צפצפים. אז רק הבאתי דוגמה עכשיו לזה. אני לא אומר את זה בכעס, אני אומר את זה ברחמים, צריך לרחם עליהם, לא צריך לחוס עליהם. ממש מסכנים, שבועים ממש בעולם התור, עולם דמיונות כאלה, וזה, ומאוד מעניין גם, הם מדברים בחשיבות גדולה מאוד, כי כל אחד מרגיש שעכשיו הוא הולך להגיד את הדברים שמבריאת העולם לא נשמעו כאלה דברים חשובים. כאילו זה הולך להכריע את כל העולם. מסכנים, בסדר. נרחם עליהם. אז רבנו אומר בתורה כפתית, מה נקרא דיבור? דיבור נקרא שאדם מחבר את הדיבור עם הדעת. רבנו אומר, זה נקרא דיבור. וראינו, ומה זה נקרא לדבר עם, לחבר את הדיבור עם הדעת? ודאי שיש בזה הרבה בחינות. הרבה בחינות יש לחבר את הדיבור עם הדעת. אבל כשאדם יודע, יודע, שימו לב, זה הדעת האמיתית, שכל מורותיו להם לטובתו, זאת הבחינה עם אין עולם הבא. לחבר את הדיבור עם הדעת, זה לחבר את הדיבור עם הידיעה איך שהכל לטובה. עם הדעת הזאת שהכל לטובה. אז הבן אומר, וזה נקרא דיבור. אתה מחבר את הדעת והמחשבה עם כוח הדיבור. אז הבן אומר שזה נקרא תיקון הדיבור, זה בתורה כפתית. לכן, על פי זה נבין בעומק הדבר, רבי יהודה, זה העבודה של רבי יהודה. רבי יהודה אומר, בוא ראי כמה נעים מהסם של אומה זאת. אמרנו, אומה זה שם בן, זה הנהגת העולם, לראות את הטוב בכל דבר ודבר. לכן, המלכות גזרה עליו שהוא יהיה ראש המדברים בכל מקום. מה זה ראש המדברים? ראש זה מחשבה. מדברים זה דיבור. רבי יהודה, שאתה מחפש את הטוב הגנוז בכל דבר ודבר, אתה זוכה לסוד תיקון הדיבור, לכן אתה תהיה ראש המדברים. אתה תלמד את כל עם ישראל איך לחבר את הדיבור עם המחשבה. אז זה המלכות. כי המלכות, שכתוב פה, לא כתוב מלכות רומי, כתוב מלכות. המלכות זה השכינה. השכינה מנהיגה, השכינה זה הנהגת הקדוש ברוך הוא בעולם, היא מנהיגה כל אחד ואחד לפי עבודתו. מכיוון שאתה מחפש, רבי יהודה, אתה מחפש את הטוב הגנוז בכל מקום, לכן אתה בעצמך שחית לעשות את התיקון הזה ולהיות ראש המדברים, לחבר את הראש, המחשבה עם הדיבור. אז זה הבחינה של רבי יהודה. רבי יוסי, רבי יוסי שותק. מדוע רבי יוסי שותק? רבי יוסי אמרנו, זה תיקון קו האמצע. כתוב בגמרא בכמה מקומות, בגיטין, בבבא קמא, רבי יוסי הלכה כמותו בכל מקום. ככה הגמרא אומרת. יש שאלה, זו שאלה הלכתית, האם הלכה כרבי יוסי מחברו או מחבריו? אז הרבה מפרשים אומרים מחברו. זאת אומרת, אם רבי יוסי חולק עם רבי שמעון, עם רבי יהודה, רבי מאיר, הלכה כמו רבי יוסי. אומרת הגמרא, מדוע הלכה כרבי יוסי? שיש כמה לשונות בזה. טעמו, ויש מקום שכתוב נימוקו אימו. זאת אומרת, המסבירים, התורה של רבי יוסי מאוד מבוררת, מאוד, כל מה שהוא אומר, הכל מבורר. מדוע? כי טעמו אימו. מה זה טעמו? יש פירוש על פי הפשט, שכל דבר התורה שלו מדויקת, מבוררת, רבי יוסי מאוד לא מבולבל. למה? זה סוד השתיקה. הוא סוד השתיקה, לכן הוא זוכה לטעמו אימו. טעמו, מלבד הפירוש על פי הפשט, שזה סיבה, הוא מסביר כל דבר, הוא מנמק כל דבר, אבל טעמו זה גם סוד עולם הטעמים.
עולם הטעמים ידוע, זה העולם הגבוה ביותר. כי רבי יוסי, בזכות השתיקה שלו, הוא זוכה להשיג בשורש החוכמה. וזה מה שכתוב בפרקי אבות, סייג לחוכמה, שתיקה. לכן רבי יוסי שותק. אבנו כתב גם על זה תורה. ואבנו אומר בתורה וב, עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. אז רבי יהודה יש לו את העבודה שלו. רבי יוסי זה עבודה אחרת. רבי יוסי זה סוד השתיקה. מה משיגים בסוד השתיקה? אז רבנו אומר בתורה וב, על ידי שאדם שותק על כל הביזיונות, ובפשטות ביזיונות, הכוונה, כל הצער שעובר על האדם. אז האדם זוכה לשתוק. אבל הוא זוכה שתיקה כזאת, לא מתוך פחד, אלא מתוך שתיקה של התחברות עם הקדוש ברוך הוא. זה ברגע שאדם זוכה לשתוק ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא, כך אומר רבנו בתורה וב, אומר, על ידי זה זוכה לתקן את כל הדמים האחורים. ומהו התיקון של הדמים האחורים? המילה דם, זה שם רבנו מסביר, זה, מה זה דמים אחורים? כעס, הקפדה, צער, כל מה שעובר עלינו, הסערות הרגשיות שעוברים עלינו, זה נקרא דמים אחורים. מה העבודה שלנו? על ידי השתיקה, אומר רבנו, אתה ממשיך א', את האות א', ומחבר אותה עם אדם. ואז נעשה להיות אדם, אדם היושב על הכיסא. לא זה דבר שאדם זוכה ליישוב הדעת, לחוכמה. בהמשך רבנו אומר, ועל ידי זה אתה זוכה לתקן תיקון גדול באות א', שבאות א' היא מחוברת למעשה משלוש חלקים, י' עליונה, י' תחתונה ובאמצע ו'. זה נקרא י' ו' י'. התיקון של י' ו' י' זה נקרא להמשיך את החוכמה הגנוזה לגילוי. היו"ד העליונה זה החוכמה הסתומה, הגנוזה. היו"ד התחתונה זה החוכמה בהתגליה. כדי להמשיך את זה צריך את האות ו'. האות ו' מרמזת על ההמשכה. להמשיך את זה מהחוכמה הסתומה אל החוכמה הנגלית. רבנו הררי הקדוש כותב את זה בכמה מקומות, שיש מקום רוחני שנקרא ציפור דעה. מה זה ציפור דעה? ציפור, אז הוא אומר, בלי היוד והוו. הגימטריה, תראו נראה למה צריך יוד וווו, אבל בלי היוד והוו, ציפור, הגימטריה זה 370, זה סוד שין עין נאורין. שין עין נאורין זה שורש החוכמה הגנוזה. אז רבנו הררי כותב שסוד הציפור, זה ציפור דעה, זה סוד החוכמה הגנוזה. זה מה שכתוב בגמרא, גזרה המלכות. גזירת המלכות, שאתה, עבודתך זה עבודת השתיקה, זה קו האמצע, זה נקרא, אתה עולה, לאן אתה עולה? לגלות את החוכמה הגנוזה. לכן כתוב, יגלה לציפורי. מה זה יגלה לציפורי? יגלה את סוד הציפור העליונה, ציפור דעה. אבל בגמרא לא כתוב ציפור, כתוב ציפורי. אז יש פה כמה אותיות מיותרות, נכון? מה האותיות המיותרות? יוד וו יוד, שזה בדיוק הסוד של הציפור, להמשיך מהחוכמה הגנוזה אל הגילוי. לכן רבי יוסי טעמו ונימוקו עמו, הלכה כמותו בכל מקום. אז זה הבחינה של העבודה של רבי יוסי. בדרך אגב, רק נגיד את זה בהערה, רואים הרבה פעמים בסידורים, הרבה סידורים זה מודפס, בסידורים הספרדים, כמדומני אפילו בכל הסידורים הספרדים, בסידורים האשכנזיים, חלק כן, חלק לא, שיש כזה צירוף, שהצירוף הזה הוא צירוף למעשה הכי משמעותי בכל הסודות של הייחודי והכוונות. ומה זה? הוויה אדנות, שמצרפים את עושים את הצירוף, כמעט בכל סידור ספרדי זה כתוב, הצירוף הזה של הוויה אדנות. אז שימו לב, כל מה שדיברנו עכשיו, כמה שדיברנו על זה, אז נגיד את זה, שזה הסוד של הצירוף של הוויה אדנות. יש, כשאנחנו עושים צירוף של, אנחנו כותבים אות מפה ואות מפה, נכון? אז האות הראשונה זה היוד של שם הוויה, א' וכן הלאה. עושים אות, אז האות הראשונה זה יוד. מה זה האות האחרונה? היוד של אדנות. היוד הראשונה זה היוד של הוויה, והיוד האחרונה זה היוד של אדנות. כמה אותיות נשאר לנו בין היוד הראשונה לבין היוד השנייה? שש אותיות, זה היוד והוויוד של האלף. זה מובא בספרים, זה לא איזה המצאה שחלמנו עליה בלילה, זה פשוט זה, רק אמרנו לכם מה שכתוב בספרים. אז כל הידיעה זה, כשאנחנו רואים את הצירוף הזה, אנחנו יכולים לכוון, מותר לנו לכוון. מה אנחנו מכוונים? להמשיך את החוכמה הגנוזה והסתומה אל הגילוי, שזה באמת הכוונה. זה נקרא ייחוד קודש הבריך ובשכינתה, הכל זה, זה כל הבחינה. אז כשיכול שאדם זוכה לשתיקה, אז הוא זוכה גם לעבור גלות בציפור, לגלות את סוד הציפור, את השין עין נאורין, להמשיך את ההמשכה הזאת. אז זה תורה וב בליקוטי מוהר"ן. אבל רבי שמעון בר יוחאי, זה עבודה אחרת. רבי שמעון בר יוחאי, איך כתוב עליו בשיר?
נעזרת בגבורה, שלפת חרב מתארה. ובאמת זו העבודה הכי קשה. העבודה של רבי שמעון זה נקרא קו הגבורות. זו העבודה הכי קשה. רבנו כתב גם על זה תורה. ברור השם, הכל נמצא בלקוטי מוהר"ן. בתורה ח' רבנו אומר שכתוב שגם צדיקים אסור להם להתגרות ברשעים. למה? כי בזמן שיש כוח לרשע, אז הכוח שלו הוא בתוקף. ויכול להיות שאין זכות עכשיו להילחם איתו. אבל רבנו אומר, כל זה אומר, זה נאמר על מישהו לא צדיק גמור. אבל מישהו צדיק גמור, מותר לו להתגרות ברשעים, לרדת לצינורי הרשע, לרדת לתוך המקומות של הרשעים, ככה רבנו אומר שמה, והוא לא, הוא לא צריך לפחד, והוא לא מפחד מהם. למה הוא לא מפחד מהם? עכשיו רבנו מסביר את זה. ברגע שאדם הוא צדיק, אבל עדיין יש לו יצרה, והלוואי שנהיה צדיקים עם יצרה, זה מדרגה גדולה מאוד. אז רבנו אומר, באמת האדם הוא צדיק, אבל מכיוון שעדיין יש לו יצרה, אסור לו לרדת לברר את המקומות הלא טובים. אסור לו להתגרות ברשעים ולרדת למקומות הרשע. למה? כי היצרה יכול לתפוס אותו, כי עדיין יש בו יצרה. אבל אומר שם רבנו, אבל יש צדיקים שהתבטל מהם לגמרי היצר הרע. והצדיקים שהתבטל להם, זה נקרא צדיק גמור. גמור, שאומר שהוא תיקן את היצר הרע בתוכו לגמרי. זאת אומרת שזה יחידים, זה צדיקים יחידים, יחידים בדורות, או בכל דור אולי יש ודאי מעטים מאוד במדרגה, זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה. עכשיו רבנו אומר, ולצדיק הזה מותר להתגרות ברשעים. והוא יכול לשבור את כוח הרשעים, הוא יכול ללכת אליהם, לרדת למקום שלהם ולשבור את הכוח שלהם. רבנו אומר, זה הבחינה של רבי שמעון בר יוחאי. למעשה צריך לדעת שלאו דווקא שזה בחירה אצל רבי שמעון אצל רבי יהודה. כי כמו שאמרנו קודם, הצדיק הוא מונע משמיים, מניעים אותו לפי שורש נשמתו. כל שמעון, כל שמעון, השם שמעון זה בגבורות, זה ידוע. שם שמעון זה בגבורות, שמעון בן יעקב, זה הכל זה סוד הגבורות. לכן רבי שמעון צריך לתקן את קו הגבורות, בגלל שזה מה שמאיר בו וזה מה שמניע אותו. לכן רבי שמעון אומר, אני לא מלמד זכות על אני מסתכל על הרשעים שבדור, ואני יורד לצינורות הרשע. זה הגיע למלכות, מה גזרה עליו המלכות? שיהרג. לכאורה, הרי הוא צדיק גדול, למה גזרה, אם זה המלכות זה השכינה, אז למה היא גזרה עליו שיהרג? אבל מה שהיא גזרה עליו שיהרג, לא הכוונה כפשוטו, אלא אדם כי ימות באוהל, למות באוהלה של תורה. אם אתה, העבודה שלך, זה לה, ואתה הבנת, רבי שמעון צדק, נזרת בגבורה, שלפת חרב מתארה, מרגיז ממלכות, אתה מעורר את הגבורות בעולם כנגד הלא טוב שבעולם, אם כך אתה חייב להרג. להרג הכוונה להמית כל נקודה של רע, אפילו בדקות שבדקות אתה חייב להמית את זה. וזה הסוד שרבי שמעון בר יוחאי הגיע למערה. ולכן הוא למד תורה קבור בחול, כל ה-13 שנה, כדי קודם כל לבטל את כל הרע. עד כמה הוא זכה לבטל את כל הרע? באיזה מדרגה הוא זכה לבטל את כל הרע? הבן ישחי כותב, בן ירדה על מסכת, לא פה, אומר את זה, במסכת בבא מציע. יש סיפור, שם הגמרא מספרת סיפור על הנכד של רבי שמעון בר יוחאי. הנכד של רבי שמעון בר יוחאי קראו לו רבי יוסי, שם רבי יהודה הנשיא פגש אותו שהוא היה בחור, אז שאל אותם, לפני שהוא פגש אותו, את הבחור, הוא שאל את אנשי העיר, מה טיבו של הבחור? אז אמרו לו, שבבניק מספר אחד בעיר, הנכד של רבי שמעון, הבן של רבי לזר ורבי שמעון. שם כתוב שם, לשון מאוד חריפה, מאוד מאוד חריפה. הגמרא אומרת, כל זונה שנזכרת בסלע, סוחרת אותו בארבע סלייב. אז והוא רק אומר חפר אבון, איפה הבחור היה. אז רבי יהודה הנשיא לקח אותו, והצמיד לו מורה פרטי, רבי שמעון בן לקוניה, ואמר לרבי שמעון בן לקוניה, שב ולמד, תלמד איתו תורה. הגמרא מספרת, אחרי כמה זמן, אמר לה זה, הבחור, יוסי, אמר לרבי שלו, ממש ישר כוח על כל הזה, ואחר, היה לו מידות טובות, זה הבן של רבי אלעזר, הנכד של רבי שמעון בר יוחאי, תודה רבה על כל המסירות נפש, אני חוזר למקומי. אז כתוב במפרשים, מה כמובן חוזר למקומי? חוזר לרחוב, זה ברור, יצרה, זה מלחמה. אמר לו רבי שמעון בן לקוניה, כזו מסירות נפש מוסרים בשבילך, אתה, בכל אתה בועט? אז אחרי הכל זה הבן של רבי אלעזר. אז רבי יוסי אמר לה, קיבל התעוררות, ואמר לה הרבה שלו, אני נשבע שאני לא עוזב אותך. אז הגמרא מספרת, אחרי שנים, רבי יהודה הנשיא, אז הוא חזר לעיר,
שמע את הבחור, שמע, הוא ניגש לישיבה, לראות איך לומדים בישיבה. פתאום הוא שומע, הוא אומר, אני שומע קול של חבר שלי, שכבר נפטר, רבי אלעזר ברבי שמעון. אומרים לו, אח פרי לצדיק. זה רבי יוסי. זוכר אותו לפני שנים, את השבבני כזה. אומרת הגמרא, עברו שנים, הוא הפך כבר להיות תלמיד חכם מאוד גדול, באו לקבור אותו במערה יחד עם רבי שמעון ורבי אלעזר. כשהגיעו למערה, היה נחש מאוד מאוד גדול על הפתח של הנערה, מערה, ולא יכולו לעשות שום דבר. אז אמרו, משמיים, לא רוצים שהוא יקבר פה, למה? באמת, הוא חזר בתשובה, הוא תלמיד חכם, אבל לא במדרגה של רבי שמעון ורבי אלעזר. אז בשמיים חסו על כבודו, יצא בת קול, ואמרה כך, אמרה, לא שהוא לא, הוא לא, הוא גדול בתורה כמו רבי שמעון ורבי אלעזר. אבל למה הוא לא יכול להיקבר במערה? כי אין לו את הזכות של ה-13 שנה של האיסורים של המערה. לכן הוא לא יכול להיקבר פה. ככה, זה הסיפור הזה מובא בגמרא. אומר על זה הבן איש חי, בפירוש שלו בן ידע על הגמרא, אומר הבן איש חי כך. אומר שרבי שמעון, בזכות, בכוח, כתוצאה מה-13 שנה במערה, זכה לבטל את כל המציאות של היצר הרע, והיה במדרגת אדם הראשון שלפני החטא. אז הרבי ישראל כותב, ועל זה נאמר, נעשה אדם, נאמר בעבורך, מדרגת אדם הראשון זה נאמר בעבורך, שאתה תשיג את המדרגה הזאת, רבי שמעון בר יוחאי. אז זה רבי שמעון זכה, כתוצאה מה-13 שנה במערה. כמו שאמרנו, אחרי 12 שנה, הוא כבר היה בקודש הקודשים, רבי שמעון, אבל הוא עדיין שורף את העולם. ואז הבת קול אמרה, תחזור למערה, ושימו לב את החילוק, 12 שנה הוא היה במערה מגזרת המלכות, אבל השנה ה-13 זה כבר בת קול, זה כבר עניין אחר לגמרי. מדוע? כי זה כבר עבודה של צדיק האמת. לך תתקלל עכשיו במקום הגבוה ביותר. שימו לב, אחרי 12 חודש, מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? אחרי 12 חודש הנוספים, שזה השנה ה-13, מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? משפט רשעים בגיהנום 12 חודש. יצא בת קול ואמרה, צאו מהמערה. למה עכשיו? מה קרה שעכשיו אמרו לו לצאת מהמערה? אם אתה מסתכל על עצמך, אתה דן את עצמך, למי אתה משווה את עצמך? לרשעים בגיהנום. אם אתה משווה את עצמך לרשעים בגיהנום, אז אתה יכול כבר לצאת מהמערה. כל מה שבאת, נכנסת עוד שנה למערה, לדעת שבינך לבין הרשע הכי גדול בעולם, אין שום הבדל. רק החסדים של הקדוש ברוך הוא. אם זה השגת, שום הקפדה על אף יהודי, אז עכשיו אתה יכול לרחם על העולם. ובאמת רואים, שמעתי לפני כמה שנים מהרב ברלנד שליטה שאמר, אומר, למה 500,000 אנשים נוסעים לרבי שמעון? אפשר להסביר את זה? לא ישנים ותורחים, כל הטרחה הזאת. והמלא, בסדר, אדם יודע, אבל כמה אנשים לא יודעים, באים בתמימות, רבי שמעון. אתם יודעים, כתוב, הממרה הראשונה בשס על רבי שמעון זה במסכת ברכות, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך על הבישת הדחק. שימו לב, כל נשמות ישראל יודעים את זה. בפרט הזה, הנשים המרוקאיות בפרט, הייתם פעם של אישה, משפחה מרוקאית, יש איזה בעיה. לצערי, בדור הזה זה קצת השתכח, אבל אצל זה, הסבתות של הנשים המרוקאיות, אתם ראיתם, יש איזה בעיה בבית. אתם ראיתם, סבתא הולכת לרופא, מה היא עושה? נוסעים ישר, נוסעים לרבי שמעון. הרי כתוב, יודעת את הגמרא, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך על בשעת הדחק. אני לא יודע אם יצא לכם פעם לראות סבתא מרוקאית מגיעה לרבי שמעון. אתם יודעים, ראיתם? איך שהיא נכנסת לציון, רבי שמעון אומר, מיד הוא מזיז את כל המערכות, תנו לה את מה שהיא רוצה, היא לא תעזוב אותי הרי, אני יודע, הרי היא לא הולכת לעזוב אותי. ישר היא מזיזה את כל המערכות למעלה, רבי שמעון כבר ישר הוא מגלה לה, סבתא, די, פעלת את הכל, את לא צריכה. בסדר, את יכולה תגיד, תהילים קצת וזה, תהיו רגועה. זה הסוד של כל תיקון התפילה. אמרתי פעם, לידית שלי, אז אמרתי לו, תיקון התפילה בעם ישראל, בדור שלנו, צריך ללמוד מהסבתות המרוקאיות. הם אצלהם אין כזה דבר, הם לא עוזבו את הקדוש ברוך הוא, עד שהוא לא נותן להם את הבקשה שלהם. בשמיים כבר אי אפשר, אפילו, אתה יודע, יש לפעמים דברים שקשה לתת. אז בהתחלה עוד לא רוצים לתת לה את זה. היא לא, מה יכולים לעשות? המלאכים, הצדיקים, עד הקדוש ברוך הוא, מה הם יכולים לעשות? היא לא תעזוב אותם. אז נוטים לה, הוא לסבתא, זהו, קיבלת את הכל, את יכולה ללכת הביתה, הכל, כל זה. הרי פעם הם היו הכל, הרפואות, הישועות, הכל, כל הבעיות הם היו פותרות רק בצעקות, רק בתפילות לשם. זה סיפר לי ידיד שלי, דבר, שהוא גדל במעלות. סבתא שלו באה ממרוקו, בגיל יחסית מבוגר. אומר, על עדן החלון היה, מאז, היה עדן חלון מאבן.
אומר, היה לה שם מוכן, בהכנה, שיהיה איזה בעיה, מערכת נרות, איך שהייתה איזה בעיה בבית, אומר רבי מאיר, רבי יהודה, רבי שמעון, רבי יוסי, כל הצדיקים, מדליקה נרות לכל הצדיקים, מתחילה לדבר על הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אומר, אם רבע שעה, 20 דקות לא נפתר את הבעיה, אומר, היה לנו חצר עם עץ. היא יוצאת לחצר, הולכת לעץ, היא לא תכנס הביתה עד שלא תפתור את הבעיה. זה הדרך של עם ישראל. סיפר לי את זה, אמרתי לו, תדע לך, אני למדתי ממך, תפילות, תיקון התפילה צריך ללמוד מהסבתות המרוקאיות. אז זה הבחינה הזאת של רבי שמעון בר יוחאי. אבל באמת אנחנו רואים דבר פלא, דבר פלא אנחנו רואים. יהודי יודע, יש שמחה, יש ישועה אצל רבי שמעון, לא יודע כלום, אבל אצל רבי שמעון יש ישועה ושמחה. מדוע? אז הרב אמר שהנשמה מרגישה שיש פה צדיק שבאמת אוהב אותנו, אצל רבי שמעון. לכן אדם מגיע לרבי שמעון, מרגיש אור, שמחה, פתאום הכל נפתח. למה? כי רבי שמעון זה בחינת הצדיק שעלה למידה, ל-13 מידות של רחמים. המתיק את הגבורות עד השורש העליון שלהם. כי זה סוד הצדיק העליון, הצדיק האמת שהוא ממתיק את הגבורות בשורשם העליון. מה זה נקרא להמתיק את הגבורות בשורשם העליון? בפשטות לנו, יש בזה סודות, אבל בפשטות לא להקפיד על אף אחד. לראות את הטוב, את הרחמים על כל יהודי. עושה את השטויות הכי גדולות בעולם. מסכן. רבנו אומר את זה. אתה רואה בן אדם עושה דברים לא טובים, אתה כועס עליו. רבנו אומר, מה אתה כועס עליו? תרחם עליו שהוא עושה דברים כאלה. זה נקרא להפוך כעס לרחמים. זה עצה של רבנו. לגלות את סודות התורה, זה להפוך, זה להמתיק את כל הגבורות בשורשם העליון. נגיד את זה לפי רבנו הארי. רבנו הארי אומר שכל סודות התורה נמצאים במקום רוחני, שנקרא חוכמה סתימה, חוכמה סתימה דאריך, של הסוד של הכתר. ככה זה נקרא, חוכמה סתימה דאריך. למה זה נקרא חוכמה סתימה דאריך? כי הסודות סתומים, הם לא נגלים להם, לכן זה נקרא חוכמה סתימה. אבל רבנו הרי אומר שלכל דבר יש שורש יותר עליון. גם לחוכמה סתימה יש שורש יותר עליון. אומר, מה השורש היותר עליון של החוכמה סתימה, שכל הערת התורה, סודות התורה, שזה נקרא חוכמה סתימה, מקבלים מהמקום הזה, אומר רבן הארי, השורש של החוכמה סתימה זה גבורות דעתיק. מה זה גבורות דעתיק? יש מקום בענף הגבורות שנקרא, העליון ביותר זה נקרא גבורות דעתיק. זה השורש של כל הגבורות. גבורות, מי שיודע, זה גבורות, באיזה צד זה? ימין או שמאל הגבורות? תמיד זה בצד שמאל. אבל הזוהר הקדוש בעצמו אומר, רבי שמעון אומר, לצמאלה בעתיק, אין שמאל בעתיק. מה זה אין שמאל בעתיק? אתה אומר שיש גבורות, שתמיד הגבורות זה בקו שמאל. אז איך אתה אומר שאין שמאל בעתיק? אתה בעצמך לכאורה סותר את עצמך, אבל זה הסוד של רבי שמעון בעצמו. שהגבורות דעתיק הן כבר לא מצד שמאל, למה? כי הן כלולות לגמרי בחסדים. אין שום הקפדה על שום אדם שבעולם, על שום מצב שבעולם. וזה זכר רבי שמעון בר יוחאי אחרי ה-13 שנה במערה. לצמאלה בעתיק, אז הוא השיג את המקום הזה. זה מה שרבנו אומר, שהעבודה של כל הצדיקים זה להמתיק את הגבורות העליונות. מה זה נקרא להמתיק את הגבורות העליונות? בתורה עין בית רבנו אומר. מה זה להמתיק את הגבורות העליונות? לא להקפיד על שום דבר. לא להקפיד על שום דבר בעולם. לדעת איך, על כל דבר, זה העבודה של כל החיים. רבי שמעון בר יוחאי היה צריך 13 שנה ללמוד תורה קבור בחול, כדי להשיג את הבחינה הזאת. אז לא נחלש, אנחנו עדיין לא שם. אנחנו עוסקים עוד בגבורות הרבה יותר למטה. לא להרוג אחד את השני, לא להרביץ אחד לשני. זה גם עבודה היום בדור שלנו, גדולה מאוד. אבל הבחינה של רבי שמעון זה, אז לכן שם הוא זוכה לגלות את העין טובה ואת האהבה לכל יהודי. לכן הלב טוב מתחיל בל"ג בעומר, מה שאמרנו. לב, למד בית יום עד ל"ג בעומר, והטוב של ה-17 יום האחרונים של ספירת העומר, זה מתחיל בל"ג בעומר. אז הוא זכה להשיג את הבחינה הזאת. אבל רבי אלעזר עדיין שורף את העולם. כי רבי אלעזר זה עדיין מבחינת, לא בגלל שהוא פחות צדיק מרבי שמעון, הוא הבן. אז ככה, ככל שאדם יותר מבוגר, יותר קל לו להמתיק מצד הגיל, הגיל עוזר לו להמתיק את זה. זה גם המפורשים מסבירים. כי אחרי 13 שנה, כתוב שרבי אלעזר עדיין שורף את העולם, ורבי שמעון מרפא. אז אמרו, אז הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, אם אתה מרפא זה כבר בעיה של חינוך, זה בסדר, אז אתם יכולים להישאר בחוץ. לא צריכים לחזור למערה. אז המפרשים מסבירים שלמה רבי שמעון מרפא ורבי אלעזר עדיין שורף,
כדי להגיע לבחינה הזאת, שזה נקרא הזקן הלבן, הגיל עוזר לזה. הוודאי שצריך את העבודה של האדם, אבל עצם הגיל הוא בעצמו עוזר לזה. לכן אדם מבוגר, זה יותר מיושב בדעתו. זה מצד המציאות הטבעית של הדבר. אבל כמובן שלא זוכרים לזה אם לא עובדים, רק המציאות. לכן רבי אלעזר הוא עדיין שורף את העולם. הגמרא מספרת שהיה מעשה. היה מעשה שעל ידי המעשה הזה גם רבי אלעזר זכה שתתיישב עליו דעתו. מה המעשה? אומרת הגמרא, יום אחד חזו ההוא סבא דעה ונקית רי מדני דעסה וראית בין השמשות. אני אגיד את זה בתרגום. ראו את ההוא סבא, אדם זקן, רץ לפני כניסת שבת, בין השמשות, הכוונה לפני כניסת שבת, עם שתי אגודות הדסים בידו. עצרו אותו ושאלו אותו, סבא, אמרו לו, סבא, אני, למה לך? זה, בשביל אתה צריך את זה. אמר להם, לכבוד שבת. כוונה, להריח ולברך על הריח, לכבוד שבת. אמרו לו, רבי שמעון ורבי אלעזר, אמרו לסבא הזה, ותסגלך בחד, בסדר, אם אתה רוצה להריח, מספיק ענף אחד, למה אתה לוקח שתי ענפים? אמר להם, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. זכור את יום השבת, שמור את יום השבת, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. אמר רבי שמעון בר יוחאי לרבי אלעזר, ראה כמה חביבים מצוות על ישראל, אומרת הגמרא, יתיב דעתו של רבי אלעזר, התיישבה דעתו, זהו. פה, בעקבות המעשה הזה, רבי אלעזר הפסיק לשרוף את העולם, התיישבה עליו דעתו. זכה עכשיו להגיע להתקללות בבחינה של רבי שמעון, בבחינה הגבוהה הזאת. פה צריך להבין פה כמה, שתי נקודות, נתבונן בסיפור הזה, שתי נקודות עיקריות. דבר אחד, דבר ראשון, מה כל כך העניין הזה, מה זה יישב כל כך לדעתו של רבי אלעזר? וכי רבי שמעון בר יוחאי לא יכל להראות לרבי אלעזר איזה צדיק שעושה מעשי חסד, חסר מצוות בעם ישראל. בסך הכל, לא מזלזלים בזה חלילה, אבל בסדר, הוא רץ ומריח את ההדסים. זה עדיין לא מעשה כל כך גדול. מה יישב את דעתו של רבי אלעזר? אבל באמת, יש פה שאלה קצת יותר קשה. זה לעיין בה, הכוונה. הגמרא אומרת, חזו ההוא סבא. שימו לב, המילה ההוא, לכאורה צריך להבין מה משמעותה. אם הגמרא רוצה לספר שהם ראו איזה אדם מבוגר, הגמרא מכנה אדם מבוגר בשם סבא. בסדר, מובן, אין בעיה. אבל אם זה סתם אדם מבוגר, אז מה, איך היה צריך להיות כתוב? חזו סבא שרץ בין השמשות. אבל לא כתוב כך, כתוב ראו את ההוא סבא. המילה ההוא בעצם, מה היא עושה? מה בעצם היא משנה את כל המשמעות של המשפט? מדוע? כי המילה ההוא זה כנגד ה' הידיעה. מה זאת אומרת? זה לא סתם אדם מבוגר, אלא ההוא סבא זה אומר, פירוש הדבר שזה איזה סבא ידוע. מדובר פה על סבא ידוע, לא מדובר סתם על אדם מבוגר. כי אם הגמרא רוצה לדבר סתם על אדם מבוגר, הלשון המדויקת, חזו סבא, חזו, ראו אדם זקן שרץ. אבל ברגע שכתוב, ראו את ההוא, ההוא האדם המבוגר, ההוא זה אומר שזה מישהו ידוע. זה לא סתם איזה סבא. אז צריך להבין, מי זה? מי זה הסבא הזה? והסבא הזה מוזכר בש"ס 28 פעמים, כמניין כוח. 28 פעמים מוזכר הזה. ובזוהר הקדוש, בעוד כמה עשרות מקומות, מוזכר הסבא. כן, סבא דה משפטים, סבא דה סבין. שואלים את השאלה, המפרשים שואלים את זה, התוספות שואלים, מי זה הסבא הזה? אז התוספות אומרים, לפי פירוש אחד, התוספות אומרים שזה אליהו הנביא. אבל התוספות בעצמם מאירים, שלא בכל מקום אתה יכול להגיד שזה אליהו הנביא. למה לא? כי לפעמים, הגמרא מספרת סיפור, שגם סבא משתתף בו וגם אליהו הנביא. אז אתה לא יכול להגיד שהסבא זה אליהו הנביא. כי הסבא ואליהו הנביא יושבים ביחד. אז זה לא יכול להיות אליהו הנביא. התוספות בעצמם מאירים את ההערה הזאת. בגמרא, סליחה, בזוהר, הסבא גם הופיע כמה פעמים, והוא בא ללמד את רבי שמעון, סודות נוראים, בפרשת משפטים, כל הפרשה נקראת על שמו של הסבא, סבא דה משפטים. הוא בא ואומר לרבי שמעון, הוא שאל את רבי שמעון ותלמידיו, כמה קושיות, אז הם ענו לו לפי ידיעתם, אז הוא אמר להם, לרבי שמעון ותלמידיו, הוא אמר להם, לא זכיתם להשיג את סודות התורה, הוא אמר להם, זה לא ככה, וכך מתחילה בעצם כל פרשת משפטים בזוהר.
אז כל סודות הגלגול זה בסבא דמשפטים. אז שואלים המפרשים של הזוהר, מי זה? מי זה הסבא הזה שבא וגילה להם? כותבים, הרמ"א כותב, הרמ"א ועוד כמה מפרשים, שזו הייתה נשמה מאוד גבוהה מגן עדן, שבא לגלות לרבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו סודות התורה. אבל מי זאת הנשמה הזאת? אף אחד לא יודע מי זאת הנשמה הזאת, כי לא גילו את זה. אז אנחנו לא יודעים מי זה הנשמה הזאת. אבל למעשה, בחיי מוהר"ן, רבנו אומר, הסבא הזה, הסבא דה סבין שבא ללמד את סודות התורה, זה אני הייתי. ככה, זה רבנו מעיד את זה. אנחנו לא יכולים לדעת את זה. אבל רבנו אמר, אני סבא דה סבין. אז מי שבא ללמד את סודות התורה, זה רבנו. אז אם כך, לפי זה, אמנם, מה שאנחנו אומרים עכשיו, אנחנו אומרים, זה על דרך האפשר. אבל מותר ללמוד את זה ככה. גם הדרך האפשר זה אמת. ככה כתוב, אבני שכר כותב את זה. אז אנחנו אומרים, לא כתוב פה מי זה הסבא, אבל זה איזה סבא ידוע. ורבי שמעון ורבי אלעזר מכירים, יש להם איזה סבא שכל פעם איזה, מתגלה להם ומלמד אותם. לפי מה שרבנו אומר, חזו ההוא סבא, ראו את נשמת רבנו. שהוא רץ לפני כניסת שבת. מה זה כניסת שבת? כניסת שבת זה האלף השביעית. שנשמת רבנו תבוא לעולם לפני האלף השביעית עם שתי הדסים. ומי זה שני הדסים? אז רבנו כותב בשם הזוהר, בתורה ב' ולכותב מרן, רבנו אומר שהסוד של הנשמות שמבחינת הריח הטוב, אז הוא אומר שזה שני משיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. זה, רבנו אומר את זה בשם הזוהר הקדוש. מנוקבה דפרדשקה, זה סוד, מהנקב של החותם נמשך רוח חיים למשיחה. זה כתוב בזוהר, אז רבנו כתב על זה תורה שלמה, תורה ב' בליקוטי מוהר"ן. אז הסוד, ושם הוא אומר, והסוד של משיח זה ויריחו ביראת השם. זה הוא נותן ריח טוב בנשמות ישראל. אז זה מה שרבנו אומר פה, זה מה שהגמרא אומרת, שרבי שמעון ורבי אלעזר ראו את נשמת רבנו, רצה לפני כניסת שבת עם שני משיחים, להכניס ריחות טובים של שני המשיחים בעם ישראל. כשרבי אלעזר ראה את זה, אז התיישבה דעתו. למה התיישבה דעתו? כי כל מה שרבי שמעון ורבי אלעזר רצו לעשות זה להביא את הגאולה לעולם. הם ידעו שהם עוסקים בתיקון העולם. והראיה שרבי שמעון בעצמו אומר, שכל הגילוי של הזוהר זה לגאולה. באי חיבורה, איפקוד מגלותה. בחיבור הזה, יצאו עם ישראל מהגלות. לכן, בער בהם האש להביא את הגאולה. זה הסוד של שריפת העולם. רצו לשרוף את הרע בעולם. אז רבי שמעון כבר השיג, אז הוא עלה לזה. רבי אלעזר שעדיין לא השיג, שראה את נשמת רבנו, שמכניסה ריח טוב בנשמות ישראל, אז התיישבה דעתו. זה מה שרבנו אומר, שהגילוי הגאולה וסודות התורה התחיל מרבי שמעון, שזה עיר וקדיש מנשמי אנכית, ועכשיו, ככה רבנו אמר, ועכשיו יש בעולם נחל נובע מקור חוכמה. מה שרבי שמעון התחיל לגלות, רבנו מסיים את זה, להעיר לנשמות, מתחת לאדמה, זה בעולמות התוהו, זה למטה למטה, והארץ הייתה תוהו ובוהו, אז רבנו מאיר את מה שרבי שמעון התחיל, רבנו מאיר את זה. אז לכן התיישבה דעתו של רבי אלעזר, הוא הבין, אנחנו פעלנו את מה שפעלנו, אבל צריך את הסבלנות, צריך לחכות עד שיבוא רבנו לעולם וימשיך את התיקון הזה. אבל מה, אבל פה מתעוררת את איזו שאלה, מה זה העניין הזה של ה... למה צריך שתי משיחים? למה זה שתי אגודות של הדסים? נגיד את זה בקצרה, דבר שצריך להעריך בו, אבל נגיד את זה בקצרה. הסוד של שני הצדיקים זה, שתי המשיחים זה, משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. כי כל העבודה שלנו בעולם הזה היא כלולה משתי הבחינות. מצד אחד יש את הערת, הריח, ההערה של משיח בן דוד, שמלמד אותנו שכמה פעמים בחיים עובר עלינו מה שעובר עלינו ואנחנו... אם מזיקים על הידיים והרגליים ולא יכולים לעשות שום דבר, אז שמה תלמד להתבטל ולהיכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא. תקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה נקרא הערת משיח בן דוד. ולכן דוד המלך זה הבחינה הזאת. הבחינה של משיח בן יוסף, זה יש זמנים, יש מצבים, שאדם צריך למסור את הנפש. צריך כן להתאמץ. אז הבחינה של משיח בן יוסף זה מסירות נפש. הבחינה של משיח בן דוד זה להתבטל ולקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ובאמת אם נתבונן, אין דבר יותר קשה מאשר לאחד את שתי הבחינות האלה. כי הם מנוגדים זה לזה. האדם מתבלבל. רגע, אני צריך למסור את הנפש או שאני צריך להתבטל? מה, איזה דרך אני צריך? שאני יוסף או דוד? באיזה בחינה? לכן צריכים לעזור לנו לברר את הדעת הזאת. מתי להתבטל ומתי למסור את הנפש.
זה הסוד שמה שהם ראו את הסבא רץ, שיעיר בנו ויכניס בנו את הריחות הטובים, שזה הכוונה לדעת, שיהיה לנו דעת מתי לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ושמחה, ולהסכים איתו, ומתי צריך למסור את הנפש ולפעול פעולות. הוא אומר רבנו, עיקר תיקון הדעת בדרך העבודה זה לעשות את האיחוד של שתי משיחין. האיחוד של שתי משיחין זה ממשיך את כל הריחות הטובים בעולם. מדוע? כי כל הנפילות של האדם זה שהוא לא יודע האם אני צריך להתבטל או צריך למסור את הנפש. לפעמים האדם צריך להתבטל, הוא לא יודע את זה. אז הוא עושה מסירות נפש, אבל זה לא יעזור כלום. כי עכשיו גם מה שלא תעשה לא יעזור לך שום דבר. לכן אתה צריך, אם הוא היה יודע, בסדר, אני משתדל, לא הולך לי. בסדר, לא הולך לך, לא קרה כלום. תגיד לקדוש ברוך הוא, מה שאתה עושה, תהיה הכל מקבל באהבה ובשמחה. אבל הרי שאדם לא יודע את זה, מכאן באים כל התסכולים. כל התסכולים של האדם מתחילים מזה, שהוא לא יודע את הדבר הזה. לפעמים האדם צריך להתבטל, הוא עושה מסירות נפש. לפעמים, הפוך, הוא צריך לעשות מסירות נפש, ופתאום הוא מקבל מוחין, עכשיו צריך להתבטל. הולך לחוף הים, יושב רגל על רגל, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, מתי שאתה תרצה, אני הולך ללמוד תורה. אז יגידו לו, שוטה, מה, לך לבית המדרש, תנסה. אבל באמת העץ הרע מבלבל אותנו. בתרי משיחין, בשתי הבחינות האלו, הוא כל הזמן מבלבל אותנו. אז הצדיק מברר לנו את הדעת הזאת. הוא מגלה לנו, וזה לוקח זמן, לא ביום אחד. לאט לאט הוא מגלה לנו, מתי צריך למסור את הנפש, מתי צריך להתבטל. אז רבנו אומר, שאדם זוכה לברר את זה, אדם זוכה, זה נקרא למידה, מידת האמצע. ומידת האמצע זה נקרא ולישרי לב, זה קו היושר. ולישרי לב שמחה. אז הוא זוכה לעלות לסוד השמחה שהוא מברר מתי צריך להתבטל, מתי צריך לעשות. כתוב בגמרא, במסכת עירובין, הגמרא אומרת שמעשה בתלמיד ותיק שהיה מתאר את השרץ בקוף נון טעמים. שם שואלים, שרץ, שאלה, שרץ זה טמא או טהור? מה? ותמה. עכשיו יבוא מישהו, איזה חכם גדול, ויגיד לנו 150 סיבות שהשרץ הוא טהור. הוא יהיה טהור או תמה? הוא נשאר תמה, אי אפשר לשאול את זה. התורה אומרת שהשרץ הוא תמה. זה לא יעזור. התוספות שואלים את זה, במסכת עירובין. איזה חוכמה זה להגיד הפך האמת? אמרת 150 טעמים, למה השרץ טהור? מה עזר כל הפלפול הזה? זה פלפול של סרק. מה זה עזר? זה שרץ נשאר תמה. אבל כמו שאמרנו, זה סוד. הסוד, מי זה התלמיד ותיק? התלמיד ותיק זה הצדיק שכלול מתרי משיחין. למה? מה שמשיח בן יוסף ומשיח בן דוד בגימטריה ביחד, כמה זה? אלף. בדיוק תלמיד ותיק. תלמיד ותיק זה אלף, זה גימטריה אלף. אז מה הוא עושה? הוא מתאר את השרץ, מה זה נקרא בפנימיות, תאר השרץ? השרץ זה כל היצרה שלנו. לכל הדמיונות של העולם הזה, זה נקרא תאומת שרץ. לכן זה כזה תאומה בתורה. האדם רוצה כל מיני שטויות, רוצה כסף, רוצה לאכול עוגות, רוצה שניצלים, זה כל היום. יש פה כל כך הרבה דברים טובים, אבל תאומת השרץ, היא רוצה ונמשכת כל הזמן לעולם הזה. אז התלמיד ותיק, שזה הצדיק שכלול מתרי משיחין, הוא סבא, מה הוא עושה? איך הוא גואל אותנו? הוא מגלה לנו את המאכל כן ציפור, את כל הניגונים. זה הקוף נון טעמים, זה הקוף נון, צד אחד זה התהילים, קופנון מזמורים בתהילים, והצד השני זה כל הניגונים, טעמים זה עולם הניגונים, הוא מגלה לנו את הניגונים מאכל כן ציפור, מאכל של המשיח, ברגע שמתגלים לנו הניגונים מאכל כן ציפור, זה מתאר לנו את השרץ שבתוכנו. מדוע? כי הניגונים מאכל כן ציפור, זה מהאכל של המשיח, זה כשמתגלים הניגונים האלה בעולם, זה עושה שמחה גדולה מאוד בלב של האדם. וכשהשמחה הזאת, העושר הזה, האדם דוחה את השרצים החוצה. כי כל מה שאנחנו רצים אחרי דמיונות העולם הזה, למה האדם מסתובב? מישהו סיפר לי, אולי אתם לא מכירים את זה, אבל מישהו סיפר לי, יש לו איזה בעיה. הוא אומר, לפעמים אני רוצה עוגת קצפת, אני יכול 4 שעות להסתובב בלילה, אני לא יכול ללכת לישון, אני מסתובב בעיר, רק רפש איזה קונדטוריה פתוחה. אמרתי, לא שמעתי אף פעם על בעיה כזאת. הוא אמר לי, לא, יש כזאת בעיה, קרא לי. אז זה נקרא שהאדם רוצה בתוכו כל מיני שטויות של העולם הזה, מסתובב בכדור הארץ, רץ בכדור הארץ, הוא רץ לנפל, למנטל, לכל הדימ... מה אתה רוצה בסך הכל? זה רק סוג של שרץ, שיש לו דמיון שהוא ישיג את זה שם. באמת לא משיגים את זה שם, זה גם, בסוף היצר גם לא נותן את זה, זה סתם דמיונות. אבל כדי לתאר את זה, להוציא את זה מתוכנו, צריך להמשיך אור של שמחה ממקום מאוד מאוד גבוה. וזה הסוד
של הטעמים, שזה עולם הניגונים, מיכל כן ציפור, זה התלמיד הוותיק. יהיה אותו שנזכר לזה.